עכשיו האק... האקולוגית אומרת, הגדרות הן בסדר, אבל ההחזקה שלהן הן בפשיטת רגל. זה מה שהיא אמרה. עכשיו מונח פה על השולחן, לייבש את הכיכאות, וראש העיר אומרת, לא מייבשים, אבל כתוב בעצם לייבש אותן. בשאלת השאלות, תגידי, התפקיד שלך זה לא לבדוק את הכשירות של בעלי התפקידים? רסמי, אני שואל. את, ב... את... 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 לא הולך. לא הולך בסיפור של החזירים, הם ממשיכים להסתובב פה, וגם היא אמרה, עשינו, ניסינו, הכל, לא הולך. ואני שואל אותך, איפה את, ימית? אולי תסבירי באיזשהו פורום, חבר'ה, אתם שורפים פה מיליונים על מקומות שבאמת צריכים אותם, כמו החינוך, כמו התשתיות, כמו ההנגשה. וזאת התשובה שאני רוצה לשמוע ממך, ימית קליין, למה את לא דופקת על השולחן פעם אחת ואומרת, חבר'ה, די, אתם מגזימים כי הכסף הולך לאבדון. טוב, ימית נשארת פה עד הסוף, אז היא תענה בסוף. נכון, ימית? אני הפניתי את השאלה לימית. אני לא. היא אמרה, היא אמרה, יעל, שהיא לא יכולה. אני לא פונה לראש העיר, ראש העיר מניחה הצעה פה. רוצים להסכים, לא להסכים, אתם צריכים להחליט בהצבעה. אני פונה אלייך עכשיו ושואל אותך שאלה. ימית קליין, למה את אומרת, חבר'ה, הכסף, אתם שורפים אותו, אתם חונקים את התושבים, דוחפים אלף שקל למאכילי החתולים, ממשיכים לרדוף אותם, ולא עוזר, לא עוזר הטיפול בחזירים. ואני שואל אותך עכשיו שאלה. רק שאלה אחת שאלתי, לא עכשיו נאום דפקתי לך חצי שעה פה, שאלה אחת. האם בעלי התפקידים הם כשירים לטפל בחזירים, כן או לא? טוב, ימית נמצאת פה עד סוף הישיבה והיא... לא יודעת מה? תכנין לי את התשובה במייל, עזבי. אה, יעל, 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 את רצית אבל לענות על המספרים.